ערב דבש צופות וצופי סלקום TV וברוכים הבאים לישראל בידוד, התוכנית שמכניסה לכם שם בבית בידור לבידוד. אז מה שלומך לירוני? האמת שלא קל כמו כולם, אבל לפחות בשעה הקרובה אנחנו כאן כדי לנתק אתכם מהאווירה הכללית וליהנות מאחלה תוכנית. אז שנתחיל עם מהדורת החדשות של יום חמישי? כן, קדימה. לירון, רגע לפני ההסגר, יש דווקא מי שהצליחה להקדים את ההגבלות החדשות של משרד הבריאות בצעד אחד. גורו הכושר עירה דולפין הייתה אמורה להצטלם בחודש הבא לכתבת שער במגזין מנטה, אבל לאור המצב וכדי לא לוותר על ההזדמנות, ממש לפני שההנחיות על הסגר נהיו קשות יותר, הוחלט להקדים את הצילומים. וואו, אותי מעניין יותר איך הם הצליחו להציג את עירה, לוהטת מתמיד, את יודעת, למרות הכפפות, המסכות, ואת יודעת, חשוב מכך איך הם בכלל הצליחו להרים פרויקט כזה למרות ההוראות. כן, האמת שגם אותי זה עניין, אז שאלתי את עירה. וואלה. אז ככה, אמצעי התקשורת עובדים כסדרם ופועלים תחת הנחיות משרד הבריאות. הסבירו מנהליה, על הסט נכחו 5 אנשים בלבד, זאת הפעם הראשונה בתולדות המגזין שאנשי מערכת לא היו על סט הצילומים, אלא רק אנשי המקצוע ההכרחיים לצילום השער והמצולמת עצמה. העיקר שהתוצאה יצאה מושלמת. הכי חשוב, זה הכי חשוב. אן, את יודעת, כל עניין הבידוד הוא מוציא מאנשים צדדים חדשים. אחד למשל, הוא לומד לבשל, אחד עושה טיק טוק, אחד בכלל מסדר את הארונות, פסח, את יודעת, זמן טוב עכשיו לנקות לפסח, ויש כאלה שהבידוד גורם להם לחשוב על טבעונות. טוב, ככה זה שיש לאנשים הרבה זמן פנוי, כן. את יודעת, מתחילים לחשוב. אז נו, תספרי לנו מי הטבעוני החדש. אני מדברת על בנזיני. בנזיני? כן, הבחור שחזר מברזיל ונכנס לבידוד, הוא פרסם בסטורי שלו כי בתקופה האחרונה הוא התחיל לאכול טבעוני, הוא גם מדגיש שם כי מאז שהחל להימנע מאכילת בשר הוא מרגיש הרבה הרבה יותר טוב. אז לא נזמין אותו לאלש כשכל הקורונה תיגמר. פחות. טוב, סתם, אני צוחקת, נעבור לאייטם הבא. רצוי, כן, במיוחד שהוא נוגע לשני השמות החמים בזמר הישראלי ים תיכוני. אייל גולן ואיתי לוי. מה באמת קורה עם השניים בימים האלה? כן, קורה המון. את יודעת מה הטרנד הכי חזק בתקופה האחרונה בקרב הזמרים? ברור, לייבים באינסטגרם, פייסבוק, יוטיוב. נו, יפה מאוד. אז מרוב שהלייבים האלה ורעלים, הם גם מתחילים לייצר תחרות בין חברים. מה זאת אומרת? את רוצה להגיד לי שאיתי ואייל בקאסה? קצת סבלנות ותביני הכל. אתמול בלילה קיים איתי לוי לייב, כשהוא אירח את עופר לוי, והיום באותה שעה בדיוק יארח אייל את ליאור נרקיס. נו, אז מה הבעיה? דווקא נשמע לי סבבה. כן, תחכי שנייה, אני גם חשבתי ככה עד שפשוט ראיתי את הסטורי של דניאל, אשתו הטריה של אייל. ומה היה שם? תספרי לי, לא לדבר בקודים. זה משפט אחד קצר וקולע, שלא לומר פוגע. היזהרו מחיקויים. די, נו, כן. די. כן? ככה היא כתבה, היזהרו מחיקויים. בדיוק. טוב, נראה לי שההמשך יבוא בגזרה הזו. עד אז בוא נעבור למשהו לא פחות חם. השורד VIP והדוגמן הישראלי, אייל ברקובר. אוקיי, אני מקשיבה. אוקיי, אז תראי את התמונות האלה. אוקיי, ראיתי, אפשר בבקשה להראות לנו עוד כמה שעות? כן, כן, אפשר. תודה. טוב, אז מתברר שלמרות הבידוד, ברקובר מצליח לשמור על כושר ותעסוקה. שנייה לפני שחזר לישראל בגלל הקורונה, הספיק הדוגמן להצטלם בפרו הרחוקה לקמפיין חליפות חדש. וואו. כן. על הדרך הוא פרגן לעצמו ולבנות ישראל כמובן, בצילומי בוק חדשים בהם חשף קצת יותר מדי. למה יותר מדי? מה זה בכלל? זה נראה מושלם. טוב, בואו נעבור מהר לאייטם הבא. טוב, אז תגידי לי, רוני, מה הייתה תוכנית הילדות האהובה עלייך? נראה לי שהמומינים. למה? אבל כאילו, איך זה בכלל קשור למהדורה? לא, המומינים לא קשורים. קופיקו דווקא כן. זוכרת את הילדה נוגה מקופיקו? כן. אוקיי, אז בר מיניאלי, היא כבר לא ילדה, ההפך. בראשון באפריל היא הולכת להתגייס לצה"ל. די! את בטוחה שזה לא מתיחה של אחד באפריל? לא, זה לא מתיחה, גם אני חשבתי, אבל כנראה שלא. מבינה כמה אנחנו מזדקנות? די, כן, אני מבינה. קולטת. אגב, את יודעת עם מי תעשה טירונות? יש לי תחושה שתגלי לי ממש בעוד 3, 2, 1. הנקל ברנס מלהקת פורמולה ואלין כהן, הן מתגייסות ממש באותו יום. וואו. בקיצור, נראה לי אפשר לפתוח שם צוות הוואי ובידור. לגמרי, גם ממש עשיתי חשק. נחזור לצבא? לא, לטיפ הבא. אוקיי. אז כן, כן, שלום לכל צופי ישראל בידוד וסלקום TV. איזה כבוד לי הוא להכין לכם את הסרטון הזה. קודם כל שואלים אותי איזה טיפ אני יכול לתת לאנשים שנמצאים בבידוד, בהסגר, בבית, וכולי וכולי ויוצא בעללו. הטיפ הכי טוב שאני יכול לתת לכם. קחו את הכרית של המטוס, תניחו אותה מאחורי הצוואר, תשבו על הכורסת נדדה שלכם בבית, ולא להתעסק עם האישה, לא להגיד לה מילה, לא להרגיז אותה, לא להרגיז את האישה, לא להתעסק איתה, חבל על הזמני, עצבנית רצח, לשבת בשקט, לא להוציא צליל של מרש מהפה. שקט, דממה, לראות האח הגדול ושקט. כאילו אתם אוויר, חתולה, חתולה.
אין לירון. תודה. לא התכוונתי אליי. אבל דווקא כן שאלה אליי. כן. את אוהבת את הסדרה פאודה? ברור, איזו שאלה. אוקיי, ברור, מי לא אוהב, אבל כדאי שנמשיך לחלק הבא. נמשיך. אז בוא נזמין את כוכבי הסדרה, פאודה, ריף נאמן ועלה דקה. טוב, יהיה פה ממש אקשן, בואו אלינו. אהלן יקרים. טוב, שלום. מה שלומכם? כן, אנחנו שומרים מרחק בתוכנית, אל תדאגו, כפפות, אלכוג'ל, הכל בשלום. האמת שמה זה קשה לנו? כל פעם מגיעים להתארח כאן באולפן אנשים שאנחנו ממש אוהבות. ואתם יודעת, אנחנו אוהבים לחבק. כולנו אוהבים לחבק, ואי אפשר. אבל... מרפקים זה גם בסדר. כן, אז בואו רגע. בואו נעשה... מרפק. איך אתם מסתדרים בימי הקורונה? בעקבות הניסיונות שלי לא להשתגע, כתבתי איזה שיר. כתבתי איזה שיר על הקורונה. וואו. שיעשה טוב לאנשים, כן. אז מה... נראה לי שלפני שבכלל נתחיל משהו, בואו נשמע את הלאה. בדיוק. יאללה, ימימה. בואו נשמע אותה. ככה, בואו נתחיל ברגל ימין. איזה גיוק. מכירה את זה? את השיר הזה? זו תקופה טובה להיות באופטימי, סכנה מאובייקט לא נראה, אם להודות גם לי יצא להיות קצת ציני, מפחד כנראה. זמן לפצעים להגליד, אין מה להפסיד, אנחנו יחד בזה. רבה נסתר על הגלוי, והמצב עכשיו תלוי, רק בנו, רק בנו כנראה. רק בנו כנראה. אלו אומרים עונש מאדון עליון, אלו אומרים זו בדיחה על חשבוננו, מה שזה לא יהיה, המצב נראה הפוך, שווה לנסות להוריד הילוך עד שזה ילך ויתקלה. זמן לפצעים להגליד, אין מה להפסיד, אנחנו יחד בזה. רבה נסתר על הגלוי, והמצב שוב תלוי, רק בנו, רק בנו כנראה. רק בנו כנראה. רק בנו כנראה. רק בנו תראו, אנחנו נשאל אתכם שאלות על פאודה. הראשון שאלות התשובה... אפשר להניח את המיקרופון? כן, אני אעשה לכם. כן, תניחו. אבל איך נגיד? תניחו, אנחנו נבוא אליכם. הראשון שידע את התשובה, לוחץ על הפעמון ועונה על התשובה. מי שמצליח מקבל נקודה. האמת שאתם לא חייבים להניח. חוק, אתם צריכים רק יד אחת. ומי שלא מצליח לענות, מקבל... כן, הוא יפסיד במשחק הזה. כן, הנקודה שלו תלך לחמאס. סתם לא, צחקתי. פאודה, אז אני, אתם יודעים? ראית את העונות הראשונות? חבר'ה, הבנתם? ברור שהוא ריף לא ראי... ריף? ראיתי, ברור, אבל הייתי מקווה שהוא לא ראה. לא, אוקיי, הבנתי. חברים, תגידו לי שאתם מוכנים, אנחנו מוכנות. טוב, אז יאללה, קדימה, אנחנו מתחילים בשאלה הראשונה. חברים, תהיו מרוכזים. זה בעיה. שאלה מספר אחד. מי ירה בווליד? שניהם ענו... מי לחץ ראשון? שניהם באותו זמן. זה היה בחדר חקירות, את זה אני זוכרת. אוקיי, אבל מי? מי ירה בווליד? אתה יודע? נראה לי ש... חבר'ה, לחצתם. מהלחץ. מהלחץ, אתה יודע? נראה לי של מגדה סיירה בווליד בטעות. חבר'ה, מה קורה? נאור. נאור. ריף, אל תעשי פדיחות. לא נורא, חבר'ה, שאלה הבאה. שאלה הבאה. איך פיתתה שירין את ווליד להיפגש איתו? פיתה. וואי וואי. היא אמרה לו שהיא רוצה ילד.
זה כמעט כן, אני מקבלת את זה, כן, אני מקבלת את זה. נקודה לריף. נקודה אחת לריף, הלאה, להתרכז, קדימה. 1-0. שאלה מספר 3. איך אל מקדסי משיג את הכסף הדרוש לו לביצוע הפיגוע? איך הוא השיג את הכסף? וואו, שאלות קשה. חבר'ה, אולי יש לי שאלות מעונה שלנו. חברים, מדובר בשחקנים הראשיים של פאודה, כן? אנחנו רק נגיד שאנחנו צפינו, לא יודעת מה איתנו. אני צפיתי בזה אז, אני לא זוכרת. אתה לא זוכר? את לא זוכרת? רגע, עוד פעם שאלה? איך אל מקדסי משיג את הכסף הדרושו לביצוע הפיגוע? איך הוא משיג את הכסף? אוקיי. מהחמאס? לא, חברים, הוא שודד את קופת סוחרי הנשק המקומיים. אבל טוב. אחת, כי היא טעתה. כן, נכון. חבר'ה, אם אתם טועים, יש נקודה לשני, אני רק אומרת. יש לו נקודה. כן, ריף, אחת. אחד. לא נורא. יאללה, ריכוז. חברים, מה פירוש המילה? פאודה. הלאה, הראשון. בלגן. אוקיי, בלגן, קדימה. חברים, יש לנו טלפונים פה. אנחנו עוברים לשאלה הבאה. תגידי לנועה שלא תתקשר בשידור אלייך, אני מבקשת. צודקת. טוב, 2-1. 1-1. 2-1 להלאה, הלאה, קדימה. יאללה, קדימה. באיזה שם ערבי דורון מציג את עצמו בפני שירין? כן. בפני שירין? לא בפניי. בפני שירין, היא לוחצת. היא שמעה בפניה. היא רק כשזה תחרות, אני ממש... ריף, תנחשי, קדימה. באיזה שם? כן, הוא הציג את עצמו בפני... איך דורון מציג את עצמו? לא, זה קל, אל תגזימי. שירין, הוא הכיר אותה, היה שם עניינים, באיזה שם? אני זוכרת את אבו פנדי. מה השם שלו? מה השם שלו בסדרה שהוא הציג... אתה יודע? אני לא בטוח. חבר'ה, אני בהלם. מה השם שלו? זיאד? לא. טוב, התשובה היא אמיר. ואתם, שניכם. אוקיי, אז 3-1 לאללה, וזה לא בגלל שהוא יודע, זה פשוט בגלל שריף ממהרת ללחוץ על הבאזר עוד לפני שהיא יודעת אם היא יודעת את התשובה. 3-1 לי, בגללך. אז עוברים לשאלה הבאה. יאללה, קדימה. איפה מתבצעת ההסתרבות הראשונה בסדרה? כן, אללה. בחתונה. לא. יש, נקודה לריף במסגד. רגע, שנייה, זה במסגד. את ידעת אבל? במסגד, נכון. במסגד, כן. אתם מבינים שיש לכם נקודות על זה שאתם לא יודעים. כן. מה פתאום אנחנו יודעים? אנחנו פשוט לא שמים את כל הקלפים. 3-2, עכשיו תקשיבו. טוב. אשתו של מי השחקנית שבתמונה? ריף. אני יודעת את זה. כן. אני יודעת שאת יודעת ללחוץ על מה זה. אני יודעת. כן, יודעת. אני באמת יודע. גם אני באמת יודעת. אוקיי, אז... שלוש, שתיים. אוקיי, נעבור ל... ירון ברובינסקי. כל הכבוד! ידעתי, אבל היה לי תמונה שלו בעיניים. אפילו עם שם משפחה. טוב, בת כמה השחקנית נטע גרטי. איזה טעו, אני נחש. היא תגמור אותך. אני יודע, אני הלכתי על זה כי את לא היית הולכת על זה. בגלל זה היא לא לחצה. אני לא אמרתי כלום. היא פחדה, היא יודעת, אבל היא לא לחצה. אני נחש. כן. 34? לא, ונקודה. אתה יודע מה, אם היית אומר לי משהו קרוב, וזה הייתי עוד איכשהו מבטל, אבל היא בת 40. אבל הוא פרגן לה. האמת, לפחות פרגן לה. הוא רצה להיות ממש נחמד. טוב, 4-3, הניקוד שלנו. 4-3 מי? אני? לא, לאללה. טוב. ואנחנו עוברים לשאלה הבאה. איך קוראים במציאות לבן של דורון מהסדרה ובן כמה הוא? תשובה מלאה, חברים. מה, לא היינו בעונה הזו. אבל צפיתם? לא היה לנו איתו. במציאות? כן, במציאות. לא דיברתם על זה אחרי זה, משהו? טוב, נראה לי שהם לא יודעים לירוני. איך קוראים לו רק? אני יודע בן כמה, אני חושב. אוקיי, תגיד לנו. 21. לא. מה 21? הוא פה ילד. מה יש לך? אבל היום הוא כבר גדול. אז מה היום? קוראים מל מלכה, חברים, והוא בתלמיד כיתה י"א. י"א, כן, י"א. לא נורא. שחקן מעולה אבל. זה לא אומר שהוא בן 21. מי לפי השמועות הייתה צריכה לשחק את התפקיד של מרינה מקסימיליאן? וואי. כן, ריף. נינה. יפה, סוף. טוב, אז יש לנו... חברים, יש לנו שוויון. התוצאה היא כרגע 4-4. הפאק הבא הוא נקרא נבר. ומה שהולך לקרות, אני הולכת להגיד לכם איזשהו משפט. למשל, אף פעם לא הלכתי לישון עם ג'ינס. אם באמת אף פעם לא הלכתם לישון עם ג'ינס, אתם צריכים לשתות מהכוס מים. אם לא, לא. אוקיי. טוב, קדימה. שאלה ראשונה. אף פעם לא הצטלמתי עם מעריץ שלא רציתי. אז עכשיו אני לא שותה מים. לא שותיתי, אף פעם לא הצטלמתם עם מעריץ שלא רציתם? שלא רצינו. אוקיי. שאלה הבאה. אף פעם לא חשבתי על חזרה לאקס המיתולוגי. עוד פעם שכחתי, אם חשבתי אני שותה?
אם באמת אף פעם לא חשבת על חזרה לאקס המיתולוגי, אז את שותה. אם כן חשבת, את לא שותה. את לא שותה. אופה. אין ריפי אין, כזאת שהיא מחליטה, אז היא כאילו גם, אין. כן, נכון, נכון. החלטית. אז מה שאומר שאלה כן חשב לחזור לאקסי? אולי, אולי, יכול להיות. אוקיי. זה אומר שכן. הכל פתוח, הכל פתוח. נכון. השתיקה יפה, איך שאומרים. לירוני, תני לנו את זה בשאלה הבאה. אף פעם לא התנשקתי על הסט ונהניתי מזה. אם שותה את זה מה שנהניתי? כן. אופה, אני אוהבת כנות, חברים. אופה, אני אוהבת את הלאה. אני רואה שזה הולך לעשות לי בעיה פה עם בעלי, סתם שתדעו מהסיטואציה. מאמי, אני לא נהנית שאני מתנשקת על הסט, סתם שדע נשבעת. טוב. טוב, אז אף פעם לא קינאתי בתפקיד של קולגה. אם כן, תהיו כנים. אם כן, שותים. אם כן, שותים. אם ריף זה קל, צופים בבית, שימו לב. אם כן, שותים. אם לא... לא. יש תפקידים שהם מעניינים. את יכולה לשתות, אני אוהבת כנות, למה לא? למה לא? תשתי, גם חם היום בחוץ. מגיעים לאודישנים, לסוף, לא מתקבלים, זה בסדר. שימו לב לשאלה הבאה שלנו, חברים, שאלה מאוד מעניינת. אף פעם לא קינחתי את האף ופתחתי את היד כדי לראות מה יצא. אם עשיתי את זה, אז אני שותה? כן. בוא, בוא. אין, תקשיבו. אני חולה עליהם, אני חולה על הכנות פה, אני לא יודעת מה אגיד לה. טוב, ואת אי פעם עשית את זה? מי לא עושה את זה? מה? מה הניקוד שלנו? מישהו סופר את הניקוד? טוב, האמת ש... כן, הניקוד שלנו... 7-6 לי. הלאה, אני רוצה להגיד לך שכרגע אתה המנצח שלנו. מה? לפי הניקוד, רק בסיבוב הזה. לא, רגע, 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 יש לנו עוד משחק, לירוני. ברור, הכל פתוח. ויש לנו גם משחק גאוני, אז אני בעד שפשוט בואו נעבור למשחק הבא. בואו נפנה פה את הכוסות. כן. מותר להסתכל? את מסתכלת, את שואלת אותו, הוא שואל אותה שאלות. מרם. ואתה צריך לנחש מי נמצאת. זה אישיות כאילו שנמצאת לי על ה... כן, אישיות. רק אתה תעמוד פה ואת פה ריף. רק החלפתם צדדים בגלל המראה. רגע, תסתכל למצלמה שהיא תראה מה כתוב לך על ה... רק אל תראה חבר. טוב, ריפי, אתה שואל אותה שאלות. אוקיי, זה גבר או אישה. יפה. 20 שניות מעכשיו, פשוט. מה? שאלות שכן ולא. שאלות שגבר. כן, אתה שואל. לא, זה בסדר, זה גבר? משהו ש... הנה, התחילו. מה? זה גבר? לא. אישה? כן. אוקיי. שחקנית? לא. לא. זמרת? לא. מתעסקת... פוליטיקאית? גם... חברת לא כנסת? פוליטיקאית, לא, לא. 10 שניות, קשור חברים. קשור קצת. תשע. פוליטיק... יונית לוי? יפה! יפה! מה? איך עלית על זה? אל תהיה מעניין, כי אני עזרתי לך. תעזור רגע. טוב, זה היה מדהים. כל הכבוד, 1-0 לאלה. תחליפו מקומות, חברים. נשאיר לך את זה ותחליפו מקומות. זה היה יפה, אני חייבת לציין. ממש. גם העזרה החברית פה תעלה להם ביוקר. יש לך... יש לה מראה מול הפנים, ריף, בגלל זה העמדנו אותך כאן. כן. טוב, קדימה. יאללה. מתחילים. שוט. זאת אישה? כן. שחקנית? לא. גם. כן, כן, היא שחקנית. שחקנית וזמרת? כן. נועה קירל? כן. יא! באמת! אבל מה קורה לכם? מי עוד שחקנית וזמרת במדינת ישראל? וואו! כל הכבוד! יפה! כל הכבוד! היא גם שיחקת בכפולה, אז ישר... ברור, היא כמו אחותי. חבר'ה, אחת-אחת, נקסט, ממשיכים. אנחנו עכשיו נעלה את זה, בואו נראה. מדביקה לואן, מדביקה. תדביקי לה. כי עכשיו. הם ממש עוזרים אחד לשנייה, אני חייבת רק לציין. זאת חברות, חבר'ה. טוב, אתם מוכנים, חברים? כן. שוט, 20 שניות. גבר? כן. שחקן? כן. שיחק בפאודה? כן. עמדי? ליאור? ליאור רז? כן, יפה מאוד. די, אבל זה היה קל. זה היה ממש קל. יאללה, הבא. בואו נראה מה יש לנו עכשיו. בן הבת. בן. שחקן? לא. שחקנית? לא. זמר? לא. רקדן? לא. דוגמן? לא. מפורסם? כן. יומנחה? כן. אסי עזר? לא. מנחה בחדשות? כן. עשר.
9. הוא כמעט מנחה בחדשות. מה זה כמעט? דני רופ. 8. לא, לא, קרוב, קרוב. עוד כאלה, עוד כאלה שנמצאים. עוד כאלה שנמצאים. 6. איך קוראים לו? עוד כאלה. 5. השם שלו. 4. 3. נו, רים. 2. הוא היה ברדיו. 1. כן, היה בתוכנית הרדיו. עמית סגל. נו, באמת. עמית סגל. הוא אחד האנשים הכי ידועים עכשיו. הוא תופס את כל הפריים טיים עם הקורונה הזאת. כן, כן, האמת שכן. חברים, תקשיבו. האמת, אנחנו בדקו. כן. איך תקו? דקו. לא, אנחנו לא בתקו, אני התבלבלתי, למה? אנחנו לא? היא גם זרמה איתי. היא מנסה לזרום איתי. לא רק שאנחנו לא בתקו, יש לנו גם מנצח גדול. הלאה, אתה מנצח. קודם כל, ריפי, לפני שאת הולכת לשתות את זה, אנחנו תמיד אוהבים להתחיל בדברים הטובים. נכון. אז אפשר את המתנה לזוכה שלנו? לזוכה שלנו. שק, הוא מקבל מתנה ואני מקבלת. מה זאת אומרת? שק? ערכה של ארוויק בניחוחות מדהימים. שיהיה לך ככה לבית. מהאולפן הסטרילי שלנו, בבקשה. בימי הקורונה. וריף, זה המתנה שלי. אין פרס של אבלי. זה הפרס ניחומים. בשוק ממך. אני ככה. ואם יש לי קורונה? אימאלה, אפילו הריח פה... חבר'ה, הריח חונק, חונק, חונק. מה? סלוק קטן. תן לי. למה את עושה ככה? מה? אני לא יכולה להריח את זה. את רוצה את האירוויק אולי? אפשר להניח את המיקרופון? כן. נכון, צריך פה איזה משהו? יאללה, יש לך 5, 4, 3, 2, 1. לא נעים לי להגיד לה לשתות הכל. צריך עוד קצת, עוד קצת. קדימה. מתוק זה טוב, מתוק זה טוב. זה טעים, ריף? מה? עלה, אתה לא רוצה לעזור לה? אתה יודע כמה עזרות היו לנו כאן? מלא, מלא. הגברים בדרך כלל עוזרים. ישר, אבל אני חייבת להגיד שבגלל ימי הקורונה לא הייתי ממליצה לשתות אחרי הרוב. ריף, מה רע במיץ תפוזים? שוטף את הפה. טוב, חברים, בינתיים, ש... חבר'ה, אני... עכשיו בתוך הכול. אם לא הייתי יורקת, הוא היה שותה, אני מפריחה לה. רגע, ואם היא הייתה יורקת ולא הייתה קורונה? כן? כן? טוב, חברים, בינתיים, ואני דואגת. והיא ירקה בתוך הכוס, ובגלל זה אני לא לוקח שם. טוב, אני רק רוצה להגיד תודה פה לארוויק, שלפחות נתנו לנו ריח נעים באולפן, אחרת המצב היה מאוד מאוד קשה, אבל זה המצב כרגע. אני לא אוותר לריף, אל תדאגו, היא הולכת לשתות את הכל. אז חברים וחברות, תודה רבה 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 שהייתם איתנו. ריפוש, תודה רבה שבאת. תודה רבה לכם, היה לנו כיף. איזה כיף שחזרתם אלינו. ממש. כן, אז אנחנו כאן בתוכנית 6 עם לירון רביבו ואן זיוי. אן, כבר חשבתי תכל'ס שאת מתכוונת על תוכנית 6 של עודד בן עמי? לא, מאמי, עודד בן עמי אי אפשר להתבלבל. את צודקת, שאת צודקת את לא טועה. נכון, תכל'ס. את היום יש לנו אורחת ממש מפתיעה. מי? אני אזמין אותה כאן עכשיו. כן, ברור שתזמין אותה. אני רוצה להזמין את רוני דלומי. רוני דלומי, חברים. רוני... מרפק, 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 מרפק. את יודעת שרוני היא בן אדם של חיבוקים. וואי, ממש אבל. גם את בטח רגילה למחיאות כפיים סוערות שאת עולה ל... לא נורא, לא נורא. לא נורא, רגילה, לא נורא. זורם לך. חמישה אנשים זה בסדר שימחאו כפיים. עובד, עובד. זה מזכיר לי כזה להקה צבאית, מוצבים וזה... רוני, יש לנו כל כך הרבה דברים להגיד לך שתדעי, אבל לפני הכל אנחנו רוצים, יש לנו נוהל פה בתוכנית, לשיר שיר, להעלות האווירה לתופים. כן, קודם כל מתחילים באיזה משהו כזה להכניס את האווירה, ואז... אז קדימה, בוא נרים את האווירה לרוני דלומי. קדימה, חברים. אני גם רוצה שכולם יקומו ככה בסלון כמו שהם. חברים, לקום. אם אן מבקשת, צריך לעשות את זה. כולם לקום. רוני דלומי, את מוכנה? כן. אני מתרגשת שבאת לאולפן שלנו, ועוד ככה בלייב. איזה כיף לנו, תקשיבי. טוב, בוא נעשה פעילות לצופים בינתיים עד שיתחיל השיר. שיעמדו זה, רק תעמדו בבית ותעשו ככה לרוני. יאללה, קדימה. אתה איש הלילה, איש השמש ישנה לך אור מאיר את העיניים. איש הלילה, מכוון את התנועה בחלומות שלי חושפים שיניים. איך תמיד מחכה לך שתגיד לילה טוב, לילה טוב, לילה טוב, יפה שלי.
כשהשמש מלמעלה זה הזמן שלי אני אחת כזאת שבוקר בא לי טוב לא כמו בלילה כשכל ההגנות שבי הולכות לי שצריכה אותך קרוב איך תמיד מחכה לך שתגיד לילה לחבק אותך, לחבק אותך לילה טוב יפה שלי אני עוד מעט מגיעה לחבק אותך, לחבק אותך, לחבק אותך אתה איש של לילה שחוזר אליי כשהשמש ישנה אתה אומר תחכי לי קצת, תחכי לי רגע לפני שאת עוצמת העיניים אני אחת כזאת של חלומות הטובים באים לי בימים השמר בלילות אני לא רוצה לישון אני לא רוצה לישון ואיך תמיד הוא בא לי לילה טוב יפה שלי אני עוד מעט מגיעה לחבק אותך לחבק אותך לחבק עצרת לב, אני עוד שנייה בכיתי מהתרגשות, אני לא צוחקת. כן, כן, את עפת פה באוויר, ראיתי אותך. רוני, מה זה בא לחבק אותך? אני לא יכולה. אז אנחנו קצת מרימים, אוקיי? כן, אנחנו אוהבים. אתם תרקדו איתנו. כן, וכמובן החברים שלנו בבית. ואתם תרקדו איתנו. תרקדו איתנו. אתה תקי, תתחי, תבואי, תחייכי ותהפכי אותך למשהו מוכר יותר זקופה, פחות סוכר, מול תמורים המזור אדום אתה נכנס לי אל הלב, מחזיק אותו בכל הכוח מדבר רק אז חושב, אני יודעת אתה תיקח אותי מכאן, אתה תיקח אותי לאן שאנשים זזים מפחד, יודעת אתה עושה לי בלגן, אני רוצה עכשיו לבד ולא ביחד 12 בלילה, תל אביב, הלב שלי שבע מלריב, אני רוצה להיות ילדה של העולם ואם תהיתי אז הייתי כמו כולם תזרוק פתאום מילה עם עוקד שכולו מוסר לדבר אז על סליחה על מה עשו ומה מותר אני צריכה לזכור לקרוא אותך מבעד למילים כי מה שטוב לאחרות אולי עושה לי לא נעים אני יודעת אתה תיקח אותי מכאן אתה תיקח אותי לאן שאנשים זזים מפחד יודעת אתה עושה לי בלגן, אני רוצה עכשיו לבד ולא ביחד 12 בלילה, תל אביב, הלב שלי שבע מלריב אני רוצה להיות ילדה של העולם ואם תהיתי אז הייתי כמו כולם איזה אלופה.
הייתי חייבת לדחף לך לסטורי. ברור, רגע, לא הספקתי. יש, מעולה, יש לנו עוד, יש לנו עוד. סטורים, כן. עוד שיר. רגע, רוני, אנחנו לא מפסיקים לצלם אותך. יופי, צלמו. רוני, מה את... רק תעשי לנו שיתוף אבל. כן, לסטורי שלנו. מה את רוצה להגיד לחבר'ה בבית שצופים בך עכשיו, שישמעו איתנו, שישירו איתנו, שיהנו קצת? זהו, אז מה שאני, שהכי חשוב לי, שאני מרגישה לפחות שהמוזיקה נותנת לי כוח, מאוד מאוד עוזר לי לשמוע שירים שאני אוהבת, מאוד עוזר לי סתם לרקוד בבית, ואני חושבת שזאת אחלה הזדמנות לקום מהספה ובאמת להשאיר בצד רגע את כל מה שמטריד אותנו ואת כל מה שיושב לנו על הראש ועל הלב, הוא יחכה. כן, כן. אז זה, אני, זה מה שהכי חשוב לי, שכאילו מי שיכול ליהנות מזה ולהשתחרר, אז אני מה זה שמחה, אז אני עשיתי את שלי היום. עשיתי את שלך. מה את הולכת לשיר לנו עכשיו? את קצת אחרת. או, בבקשה. לאסוף דברים שם שלי ואל תפסיקו בגללי, יכול להיות שזו הרוח שתיקח אותי לאן שהיא תלך, אולי רוצה שאחייך, ומי יודע כמה הסתובבתי בעולם שלא נתן לי כוח, בין קירות שלא נתנו לי צ'ר כל כך נכון, לגלגל על הלשון, והמתוק הזה הוא כל מה שנראה כמוזר ולא ברור, כלתקן את השבור ולדעת שכמעט הגעתי, האמת שלי גם היא תגיע עם הזמן אני אבין. אנחנו נבין הכל כל כך הרבה ללכת והעולם אל הבני נמשכת, מזכיר לי שתמיד הייתי קצת אחרת, כל כך הרבה ללכת והמקום אל הבני נמשכת, יהיה מקום שבו השמש תעלה רק בשבילי, הרבה ללכת והעולם אל הבני נמשכת, מזכיר לי שתמיד הייתי קצת אחרת, תהיה מקום שבו השמש תעלה רק בשבילכם. וואי וואי וואי. חברים, לא ללכת כל כך הרבה, גג 50 מטר. לא, בתוך הבית, בתוך הבית, אני עומדת לקנות 100 צעדים ו... וואו. להתחיל. האמת שצריך לקנות, לדעתי, נראה לי צריך לקנות הליכון הביתה. רגע, חבר'ה, אתם לא שמתם לב איזה אורח היה לנו פה? האטרקציה הכי שווה. צביקה עדן, לרגע לא זיהיתי אותו, היה בשיחה מנומרת. האמת שאני חשבתי, אני בכלל חשבתי שחלמתי את זה, ועכשיו שאתם מדברות על זה, אז כנראה שזה באמת קרה, לא הבנתי מה צביקה עדן עשה כאן. הוא רצה לבוא להגיד לרוני שלום, והוא ידע שאסור לגעת, אז הוא עשה מין ריקוד כזה. אוקיי. מנומר. טוב, לפחות היה לנו גם את... סטיקר, נכון? זה שלי, תזכרו את זה, מנומר למנומר מנומר. כן. טוב, לפחות היה לנו גם את צביקה הדר. וואי, איזה מצחיק זה היה. כן, זה היה קוריאה. עם הסכרה. רוני, שתדעי שאת מהממת ברמות. תודה, גם את תבואי כל יום לאופן. אני באה, איך היה לך? וואי, היה לי מה זה כיף. ותקשיבו, יש פה אנרגיות של הרמה. אז את לא מסיימת. אז את לא מסיימת. אז את שרה לנו. ברור, אנחנו לא מבטרים עליך. אני אדרן כבר, סליחה, זה 10 שירים. כן, מה זה? חבר'ה, אני לא משחררת את רוני. יאללה, עוד שיר. יאללה, קדימה.
טוב, אבל תקשיבו, אתם תשאירו איתי קצת, אוקיי? יאללה, סבבה. יאללה. מי ייתן, התקופה הזאת תעבור מהר, ויהיה לנו טוב, ונהיה בריאים, ושמחים. אמן, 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 אמן. תן לי את האש שחודרת פי ונושמת בועט עד עומק ליבי. תן לי את הרוח שאף פעם לא עוצר בחול, היא כותבת את שמי. וואי וואי רוני, תן לי את הצוהר לראות את כל הזוהר שבא להאיר את דרכי, כי כבר החושך סוגר לי את הדלת, חומק שוב לתוך מיטתי. תן לי מחר בואו חל שוב להכשיר על הזמן שהיה בסגור. תן לי מחר בו אוכל לשנות את הכל. תן לי לכתוב מחדש את סוף הסיפור. מכירות קצת? ואם רק תיתן, אני משמיד באש בקול שלי, אז אוכל לדבר קצת קירות בידוד ידי. לידה נשאר יפה. שמק בוערת עד עומק ליבי אהבתי. תן לי את הרוח שאף פעם לא עוצרת בחול, היא כותבת את שמי. או סיבוב, סיבוב. תן לי מחר בואו חדשו להכשיר על הזמן שהיה בי סגור. תן לי מחר בואו חל לשנות את הכל. תן לי לכתוב מחדש סוף הסיפור. רק ניתן, אז אוכל לדמיין, אז אוכל לנפץ את קירות בדידותי. כי אם רק תיתן, אז אוכל לסכל, להעביר ולשרוף את חומות שתיקתי. שתיקתי. קורונה ביי! רגע, איפה הקורונה הלכן? הקורונה הלכן! כמעט תיתן, אז אוכל לסכן, להעביר ולשרוף את חומות שתיקתי. וואי, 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 רוני דלומי! איזה כיף פה, ממש. וואו, רוני. היה לנו כיף איתך, ממש כיף איתך. אז תודה רבה, רוני. המארז שלך שם, אל תדאגי. תודה לרוני. הוא נמצא. אז חברים, תודה רבה שהייתם איתנו. אנחנו נהיה מחר באותם שעות. יום ראשון, סליחה, לא מחר, יום ראשון. אני יודעת שאתם רוצים מחר, נחכו טיפה ונגיע. בחופש, אנחנו נגיע. אז יום ראשון תהיו איתנו באותם שעות. אוהבים אתכם. ביי, ביי, ביי.